ויאמר השם לאברהם, לכנך מארצך ומולדתך ומבית אביך לארץ אשר אראך. יש טועים ואומרים הארץ אשר אראך. זה טעות שגובלת בי כמעט בכפירה. בארץ אני אראה אותך שמה, פה אני לא רואה אותך. אשר אראך, שאני אראה לך לאן תלך. אתה לא יודע איזו ארץ. תלך עד שאגיד לך זו. ומה זכה אברהם לדבר הזה? תורה לא מגלה. ב-75 שנה מקבל הודעה, לך. מה הזכות שיש לו? אבי עובד עבודה זרה. ילחם עבודה עבודה זרה. אלוהי אברהם ואלוהי נחור ישפטו בינינו. אלוהי אברהם חודש ואלוהי נחור חול. ומה זכה אברהם? רבותינו קיבלו שאברהם נכנס לכבשן האש. בגלל האמונה שלו. אמר, בורא אחד יש לעולם. משל לאדם שראה בירד הולכת. כל כך מסודרת. אמר, תאמר שאין בעלים לבירה הזאת. עלה לדעת שאין לאדון. הסריץ על הבעל הבירה, אז תקרא לו מלמעלה, אמרו, אני כאן בעל הבירה. אברהם נתן דרור למחשבה שלו, לחשוב. ולומר, איך עשה אבא, איך עשה סבא, לבדוק, תבלי, תראה. לא יתכן שהעולם הזה, נאמר על ידי פסילים של עשו אבן, שאתמול היו סלו נגר והיום נעשו אלוה. איך זה יכול להיות? כולם עושים ככה. וחלו שאל את עצמו את השאלה הפשוטה הזאת. אמרו משל לאנשים שהיו ברכבת, בתחנה, בחלקה הראשונה, שישו משם כל המכובדים, ולאחד היה עומד, השני עמד, שלישה עמד, 40 יש כולם עודים. ויש שם כסאות, יש שם ספסלים. בא אחד, אמר לו, למה אתה עומד? אמרו, כי זה עומד. השני אמרו, למה אתה עומד? כי הוא עומד. כל 40 כולם, כל אחד עומד, פני שעבירו עומד. אמרים, בוא, אני חושב, לא בחינם שמו כאן כסאות וספסלים. בוא נתשב באחד. מה שיכרי לנו, יכרי לו כולם. היי, יש בו כולם? לא קרה כלום. מה הדברי? כולם הם שוגעים. כל אחד לא הולך על חברו, אף אחד לא חשב. והוא חשב, אם צריכים כולם לעמוד, למה יש כסאות וספסלים? אלא ודאי, אפשר לשבת. אפשר לשבת, כולם יש בו. אברהם פתח את העיניים של העולם. לכן, יש פיוט שאומרים אותו בסליחות, סטפטיר עננות. איתן למד דעת בטרם ידעוך חול. איתן זה אברהם אבינו. למד לעולם דעת, לא אמונה, דעת. אם לא היה לו כלום, אדם מאמין, מאמין באלילים. אבל תחסת, תפעיל את הדעת שלך, תפעיל את השכל. בטרם ידעוך חול. וכל העולם שידע אותך. היו כאלה, אדם הראשון ידע, חנוך, מתושלח, נוח, שם העבר. חוץ מזה כל העולם כולו בחושך. ומה ההבדל בין נוח ובין אברהם? נוח ישב ככה, יסתגר. תאלו, אם תלך נוח. ולכן, בחושי סלט עצמו. גם לא בקלות. שנה שלמה בטבע, צריך להכיל את החיה ואת העוף, את זה ואת זה ואת זה ואת זה. אין לו מנוחה, יומה בלילה. גם אחר כך יעשה העולם חרב. התחיל לבכות. אמר בו, אני אשכח את הכאבים שלי על ידי שתיית יין. ויש מן היין וישכר, ועשה מזה, עשה כללה אחת לכושים, 4,000 שנה. ויאמר אהרן כנען, עבד עבדים יהיה לאחיו. הזמן שאמרנו אחרי זה, זה היה אחרי המבול. המבול היה בשנת 1000 תרנו. אפשר לומר 1000 תרנה, אז 1000 תרס. עד 5,000 תרנו, הכושים לא נחשבים בלי אדם. רק לפני 150 שנה בערך, נלחמו על זכויותים של הכושים. עקר שכלה של נוח, תפסה 4,000 שנה. 4 מילים של נוח, עבד עבדים לי, אחר כך היה. אבל נוח היה מסוגר. אברהם להפך, הלך ויקרא בשם שם, הכריז בכל מקום. ועשה נפשות רבות. חוץ מהפסוק הנפש אשר עשו בחרן, שלפי פשוטו, כוונה עבדי משפחות שהם קנו, יש פסוק אחר מפורש. ואת כל ילידי ביתו, כל זכר באנשי בית אברהם. מה זה אנשי בית אברהם? אנשי בית אברהם פירושו שעשה כמה אנשים, ועשה להם ברית מילה, ולמד אותם, וחניך אותם, וירד חניכה ילידי ביתו. לכן זכה אברהם מכל המעלות. זכה לעשות מכבשן האש חי. זה רמוז בתורה במילה אחת. אני השם שלכו סיתיך מאור כסדים. אם הכוונה שיעשה משם עיר שמאור כסדים, מה החדוש? הוא סיתיך מאור כסדים. עשיתי לך מרכזים, כמו שאתה אומר, ושבתי בסוכות בני ישראל.
זה לא סוכות כפשוטה, גזין זה חדש מיוחד. סתיך מאור כסדים אור, זה אש. אומר חכם אחד, אומר אש ראשי תיבות א' שורוק. אם אתה אומר אור, זה הפך של חושך. אתה אומר אור ושורוק, זה פירושה אש. סתיך מהאש של כסדים. ולתת לך את הארץ הזאת. לכן זה הזכות של אברהם. אחרת אני יודע, מה יש לאברהם זכות? מה הוא עשה לפני כן? לא עשה כלום. עשה אומר כזה, פתאום מקבל הודעה, לך לך ותלך, ועשך לגוי גדול, וברך לך, וגיד, על מה זה? על מה הברכה הזאת? הבטיח לו הקדוש ברוך הוא, אף על פי שאין לך ילדים, אלא עושך לגוי גדול. הוא מברך אותך, והגדילה שמך שכל העולם ידעו, שהיה פעם אחד בשם אברהם אבינו. ערבים, בחברון, לא רק בחברון. כל מקום שמזכרים את שמו של אברהם, קוראים לו חליל. מה זה חליל? אהוב. חליל אללה, אהוב השם, יש להם שמות מיוחדים. חליל זה אברהם, קלים זה משה רבנו, קלים שמדבר עם השם. ולאדם שלהם קוראים רסול, רסול פירושו שליח. שליח, הוא לא מגיע לדרגה של קלים או של חליל. חליל השון אהבה. למעשה הפסוק לא אמר, אברהם אהוב השם. אמר אברהם אוהבי, אברהם אוהב את השם. לכאורה, יתרתו באהוב השם, מאשר אברהם אוהב את השם. כל אחד אוהב את השם, לפי ערכו, לפי הידע שלו. אומר בחמל עטר הפוך, מדרבה, אוהבי מעלה יותר גדולה מאהובי. מה יותר מעלה? שהמלך אומר, אני אוהב את פלוני, ושהמלך מתפאר, תדעו לכם, שפלוני אוהב אותי. זה מראה שאותה פלוני אדם גדול מאוד. אברהם אוהבי, אברהם אוהב אותי. המלך מתפאר שאברהם אוהב אותו. כמו למשל, המלך מתפאר שהרמב״ם הוא הרופא שלו. אם אמר, אני שמתי את הרמב״ם, מניתי אותו רופא. בסדר, תודה רבה, סליח, אני לא אגיד לך, תודה רבה, אדוני. אבל כשאתה אומר, תלמד לי מהרופא שלי, רופא שלי פלוני. זאת אומרת, כשאתה מתפאר בהרמב״ם. כך להבדיל, אברהם מתפאר באברהם. אברהם הוא אוהבי. לכן מה שאומרים הערבים, חליל פירושו אהוב, זה לא בדיוק. יותר מזה. והגדילה שמך אבי ברכה. שכל הברכות שתברך יתקיימו, דבר גדול מאוד. הולך אדם לאברהם ונותן לו ברכה, זהו, מספיק. ויהיה ברכה, תהיה בעצמך ברכה. והברכה מברכך, מי שמברך אותך, יקבל ברכה. תמורת הברכה שברך אותך, השם מחזיר לו ברכה. הוא מקלל לך אור. מי שיקלל אותך, קבל, קלל אותך על המוח שלו. ולמה כזה מקלל לך ולא מקלל לך ברבים? זה רומז. הרבה מברכים יהיו לך, והם קללים ממעטים. ברכך ברבים, חלך ביחיד. ונברכו בך כל משפחות האדמה, כולם יתברכו. הלוואי שיהיה לנו בן כמו אברהם אבינו. הלוואי שיהיה לנו אדם גדול כמו אברהם אבינו. יותר מזה, באותם השנים שהיו הנוצרים מכריחים יהודים להתנצר, למה? היהודים, הזרע של אברהם מיוחד. עם ישראל מבורך בידע, בחוכמה, בתבונה. מעשים טובים. הם רוצים לקלוט, לקחת, להבריך ענף מאילן של אברהם אבינו בתוך האומה שלהם. נבריחו מלשון הברכה, מבריך, המרכיב. הם רוצים להבריך. ככה הערבים, ככה הנוצרים, היו מכריחים את היהודים להתעסם, להתעסם מטעם זה. עד כאן ההבטחה. ואברהם הלך, וילך איתו לוט. לוט היה מתלווה אותו. לוט היה בן אחיו, בן הרן. ואברהם היה בן 75 שנה בסתום מהרן. לכן אומר בעל התורים רמז, אברהם אבינו חי 175. ב-75 נאמרו, לך לך עולה 100. עולה לך 100 שנה לחיות. ויקח אברהם שרה אשתו, ותלות בן אחיו, כל חושם אשר רכשו. לא חסר שום דבר. לא כמו היום, עדיין עושים דנה מסוימת, הכסף תשאיר, קרקעות תשאיר. אז הכל הכל. כל הכל. יעשו הולך את הכנען והגיעו לשם, ואברהם אבינו עבר בארץ עד מחום שכם עד אילון מורה. אילון מורה, בזמן התורה נקרא אילון מורה. שכם כל אלה שמות חדשים. והכנעני אז בארץ. מה זה כנעני אז בארץ? כנעני היה בארץ. מה זה אז בארץ? אז ראשי אומר, התחילה הארץ הייתה לזרעו של שם. הוא אומר, כסדק מלך שלם, זה שם בן נוח. שם חי הרבה שנים. שם חי, עד שיעקב בנה בגיל 50. והוא היה מלך שלם.
כי חלקו את הארץ, שם לקח בארץ כנען. ארץ כנען לא יספיק לו, הוא רוצה עוד לכבוש. אז הוא היה בארץ וכובש. הוא הראה השם לאברהם ולזרעך, תן את הארץ הזאת. יש מדרש יפה שאומר, אברהם הלך בכמה מקומות, ראה אנשים בטלנים. לא עובדים, לא עובדים, עוד אחר כך יש פירות, יש, אין פירות, רעה וכן זו הדרך. הגעת ארץ כנען, כולם עובדים, כולם פלחים. אמר, הלוואי, חלקי בארץ הזאת. אמר, טוב, אתה תקח את הארץ הזאת. והארץ הזאת, למי שאני יודע, היא טובה מכל הארצות. איפה אני יודע? אני הלכתי בכל הארצות. כשאני רואה את מקרה אחד, שני, שלישי, רביעי. למשל, אומרים, החלב של הפרות, בפרות האלה מביאים אותם מהולנד. אבל בהולנד פרה נותנת 10 ליטר. פה נותן 30 פי 3. התמרים שלנו לקוחים מעיראק, סוג של תמרים שקרה משהול. הסוג הזה נותן בעיראק 17 קילו בשנה, האילן. פה נותן פי 10, 170 קילו. כל דבר של ישראל הכי טוב. החיטה שלנו הכי טובה, אבל אנחנו לא נהנים ממנה. מעבירים אותה לאמריקה כדי לחבר על הדולרים, כי הם מאמינים את הדולרים יותר טובים מהשקלים שלנו. ולגיע הזמן שהשקלים שלנו יעלו על כולם. כי השקל כתוב בתורה, דולר לא כתוב בתורה. טוב, זרחה תן את הארזות. הארזות הכי טובה, תן אותה לזרחה. לעובדה ולשומרה. אז הוא שמע את הבשורה הזאת, קבל נבואה כזאת, 5 מילים. בנה שם מזבח לשם הנראה לה. עתיק משם נהר, ממזרח לביתן, בנה שם מזבח, ויסה הלוך ונסוע נגבר. אבל היה רעב בארץ, למה היה רעב? אתה אומר כאן, ויעשך לגוי גדול, ואני אברך אותך, איזה ברכה זאת? אין מה לאכול. ניסיון. כל החיים של בני אדם, ניסיונות. מתפללים. ואתי בינו לדי ניסיון. אבל אם כבר הבאת, תהנה לו כוח לעמוד בניסיון. ואברהם אבינו עמד בעשרה ניסיונות. ניסיון, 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 ניסיון. כולם עמד בהם. זה הניסיון הראשון, שאומרים זה השני. הראשון הוא שהושלח לכבשן. אז היה רעב בארץ, אברהם לא אמר שם דבר, ירד עם מצרים, אי אפשר לחיות כאן, כבד הרעב בארץ. יש מונים לו את זה כאבון. הרמב"ן אומר, עשה טעות שהוא ירד עם מצרים, שאמר לך לברך אותך, תשאר פה. אבל מי יודע, אולי המצב היה כל כך גרוע, שאי אפשר היה לחיות. זה כמו השאלה ששאל פעם על פירין, אמר, השם אומר למשה, לך לפרעה, אומר, אני לא יכול, לא יש דבר עם אנוכי, אומר לך, תניח תפילין, תגיד, אני לא יכול, אבל הוא לא יבין. אם אני מריח תפילין לאדם שאין לו ידיים, מה יגיד, מה יניח? מה יניח? אין לו ידיים. משה אמר, אני הולך לפרעה, אני רק רואה אותו, אני מתחיל לרעות, לא יכול לדבר איתו. כי איש, כי ארץ בתי אנוכי. לא יש דבר עם אנוכי, גם תימול, גם שלשום, גם איזה דבר, חלב דרך הכי, פתפיך פתא שלנו, נחמת המתונה עליו. תלונה כזאת שישה דפים, ובסובנו את הראש, אמרתי לו כך, מדברים על משה רבנו, ומדוע לו הריתם לדבר בעבדי במשה. אחרי שאני אכתוב לו משהו על ספרו, אמרתי לו, אני לא יכול, עד כאן, אני לא יכול. אם אתה יודע לנצור את לשונך על משה, אפשר? תשאר, אחר כך תנתן אפילו חסי תשובה, אפילו, אבל אפשר חושי על משה, משה רבנו לא בסדר בשבילך, אהבה, יפה מאוד. אז גם אברהם אבינו, תכבד הרעה בארץ, הולך ומכביד, הולך ומכביד. אז מחפשים פה שיש מקום לאכול. כאשר הקריב לאבו מצרימה, אמר שר אשתו, הנינה ידעתי, מזינה, ישנה שפירשה בקשה, אנא השם הושענה, סליחנה, וישנה פירשה עכשיו. עכשיו ידעתי כשייף התמרים. אז הסבירו, לפני כן, היו פחות או יותר, יש הרבה יפות. אבל כמצרים, כולם שחורים, ולעומתה מיוחדת. אני ידעתי עכשיו, כי שייף הדמריאת. ושומרים שלא הכירו אותה לפני כן, איך עליה לדעת? לא מכיר את אשתו, לא הכירו אותה, הרבה סנאות הייתה ביניהם. שעברו על יד הים, ראה דמותה בנהר, אמרה, ידעתי שאת ככה. זה בדרך דרש. פשטו, אני לא ידעתי, לך שומר, אני ידעתי מאז, כי שייף הדמריאת, ועכשיו אני צריך לדאוג לזה. כמה סרעים רשעים, שחורים, כפי חם, ובני חם, כוש ומצרים ופותחנן, כמו שכוש היה שחור, מצרים גם כן שחורים. והיה כראו אותך המצרים ואמרו, שתו זאת, שתו זאת, בהפתעה, שתו זאת. והרגו אותי בבטח יחיו. לכן תעשי טובה. אמרי, נחו אותי את. גם פה אפשר לפרש,
תגיד עכשיו, מעכשיו תתרגלי לומר אחותי, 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 אחי ואחותי. כי אם עכשיו לא נגיד אחותי, שם תשכחי פעם אחת, תגידי את האמת. לא, תגידי אחותי. אומרים מעכשיו אחותי את. למה אני טוב לי בעבורך, לפחות אני אחיה, וחיית אנשי בגללך. כמו שאמר אברהם, כך היה. ראו אותה כיפה היא מאוד, ראו אותה והיהללו אותה לפרעה. לא כוונה שהלכו לפרעה לספר לו, לא ככה. אמרו זאת מתאימה למלך. ותוכח השם את פרעה, ולאברהם היטיב עבורה. אברהם היה עד עכשיו חסר, יש לו חובות, יש לו עקפות, ואני הביא לו עקב ברוך הרבה. צאן, בקר, עמורים, עבדים, בשבועות, אתונות גמלים. פרעה שלחת את שרה, קבל נגעים. על דבר שרה הסתברה. שרה לא את המלך, עושה תקה, תקה את פרעה. לא, זה מספיק? לא, תקה עוד את פלוני, תקה למוני. כל הבית קולות חילו לשחוק. עשו לה לה, אחת תכון קרית, חילו כולם לשחוק. פרעה קורא לאברהם, מה עשית לי? מה עשית לי? אני מבין עכשיו שיש לך. למה לא אמרת לי? אם אמרת לי, לא תעשו לך כלום. לא באמת. למה אמרת אחותי היא? ואקח אותה לי לשעה בגלל שהתעית אותי. ואתה אני אשתך כך הולך, ולא אמר לו כלום, תחזיר את הדברים. ואברהם לא יחזיר. למה למדת בסדום? כתוב דרסה לקחת מחות ועזר וכנען. שהשם נותן לך דבר, תקבל, תקח. פעמים, בני אדם, כסילים, לא מבינים. היה סיפור שאחד הגר על שפת הים. והנה יום אחד, הים עלה כל גדותיו, ומהם עלה, עלו, עשו להטביע אותו, תכניסו דרך החלון. אז באו להסילות, אמר לו, רק השם הסילות. אז הוא עלה על הגר, המהם עלו עוד יותר. הוא אמר, רק השם הסילות. הביא לו מסוק, בוא נקח אותך, לא, השם הסילות. בסוף, אתה בא, נשמע תואנת למעלה, אמרת, אמרת, השם הסילות לך, הנה. עכשיו הגעת לשם, השם נתן לך כל אפשרויות לנסן, ואתה מטופש, אתה עשי כך. אברהם כאן אלו חובות, כמו שרשי אומר, פרה כפותה למטה, פרה כל החובות שלו. לכן זאת הזדמנות מהשמיים, הנה, לך מי שיתן לך, כל העושר הרב הזה. ויהיה לו למטה, לא צריך, צריך מלך סידום, חמסן הזה, זה נענה, פשע רכוש עליך, עושה איתו פשרה, קח את הכל, קח, לא צריך. עכשיו, לקח, ושליחו אותו, הם מלווים, ליוו אותו, הוא ושתוך לשלום. למדנו, כשאדם בוטח בשם, מתפלל השם, חד ברוך הוא עולה לו. אבל אדם מתפלל בשם, לא עושה כלום, משהו ככה, השם ירצח לרפואה שלמה. שתעלה לך רפואה שלמה, אבל תלך, תשעת, תתעניין. הרפואה שולח לך דרך רופאים בשר ודם, דרך העשבים הזה, דרך הכדורים האלה. אל תתעקש יותר מדי. הכרנו כמה חכמים שהזניחו את עצמם, מסכנים, אחר כך סבלו. אלא תורה מלמדת לנו דרך בחיים, איך ללכת. אברהם אבינו זה דוגמה לכל הדורות. אתה רוצה לחיות, אתה רוצה למלא רצון השם, כל מילה של אברהם זה כלל לכל הדורות הבאים. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.